אז אם הגעתם לכאן, הגעתם כיוון שאתם באותו מקום שבו אני הייתי לפני כ-15 שנה, אחרי כ-25 שנות תרגול, שבו הבנתי שאני לא יכול לשחזר את התהליכים של להיכנס ולצאת לתוך המקום הפנימי הזה שלי. אני לא יודע איך לעשות מדיטציה בעצם, וכל מה שאני מנסה לעשות, אני יוצא עם תסכול או עם תוצאות שמאוד מינימליות. אז מה בעצם אנחנו רוצים להשיג כשאנחנו הולכים לעשות מדיטציה ובעבודה הפנימית שלנו? אנחנו רוצים לדעת להיכנס ולצאת בצורה שהיא חוזרת על עצמה. אנחנו רוצים לדעת להישאר באותו מקום שקוראים לו להיות בתוך מדיטציה בנוכחות קבועה כדי שאני אוכל לחוות את העולם הזה. ואחר כך אני רוצה להיות מסוגל לנוע בתוך העולם הפנימי שלי כמו מי שרוכב על רכב ויכול להתבונן ימינה ושמאלה ולראות מה קורה. אני מזמין אתכם לשיחת עומק שבה נבדוק איפה אתם ואיפה החוויה שלכם אל מול שלושת המטרות האלה, נדייק אותם ונראה כיצד כבר במדיטציה הבאה שלכם אפשר לשפר ואפשר להתחיל ללמוד איך לעשות את זה. תמלאו את הפרטים כאן למטה ומיד לאחריו אשלח לכם סרטון עם המדיטציה הראשונה שמתחילה את התהליך.